עכשיו אנחנו לעימות בין חבר הכנסת דודי אמסלם לבין מפכ"ל המשטרה, העימות הזה מחריף. אושרה אסף, יושבת ראש העמותה לזכויות השוטרים, הגישה היום תלונה במשטרה נגד חבר הכנסת אמסלם בגין סחיטה באיומים של אלשיך. ברקע דבריו של אמסלם, שלפיהם הוא בוחן הגשת תלונה במחש נגד המפכ"ל, זה אחרי שהוא נפגש עם ארבעה מפכ"לים נוספים, מפכ"לים לשעבר, בפגישה הזאת המליצו לו, היה מי שהמליץ לו לחקור את אמסלם, ואושרה אסף עכשיו איתנו, שלום, לילה טוב לך. הסתה וסחיטה באיומים. הסתה וסחיטה באיומים. טוב, אז זה רק תוספת לשאלה שלי. יש מתח בין המערכת הפוליטית לבין המשטרה בימים האלה, אבל מכאן ועד להסתה וסחיטה באיומים? תשמע, הסתה זה זה שבמהלך כל השנתיים או שנה ומשהו, בחקירות של ראש הממשלה. כן. אז החליטו שניים, שמבחינתם הם רוצים לתמוך בראש הממשלה. זה בסדר. מכאן להעביר דברים ולהגיע לאוכל שלנו, לחמגשיות שלנו, לכיס שלנו, לסכסוך שהוא ניסה לעשות בין המפכ"ל לשוטרים רגילים שהם רק מתחילים, הוא מקבל 80, הם מקבלים 6,000, תשמע. לא, אבל את מערבבת כאן כמה דברים עושה רושם. קודם כל יש לו תפקיד לאיש הזה. כן, אבל יש לו תפקיד לאיש הזה. בלי ספק, גם לי יש תפקיד. לא, לא, בסדר, אבל בואי, עם כל הכבוד, הוא יושב ראש ועדת הפנים של הכנסת, הוא הגוף הפרלמנטרי שמפקח על משטרת ישראל, והוא מתוקף תפקידו, שנייה אחת, אני רק אשלים את השאלה, למרות שהיא קצת ארוכה, אבל מתוקף תפקידו, הוא מנסה לייצר איזשהם כלים חדשים כדי לפקח על המשטרה, לפחות על פי תפיסת עולמו, אפשר כמובן להתווכח על הכלים האלה. מה לא בסדר בזה? אתה מאמין בזה? אני לא מאמינה בזה. אני מאמינה... חבר כנסת, הוא נבחר על ידי הציבור. בסדר, יש הרבה חברי כנסת. ראית פעם חבר כנסת משתלח ככה במשטרת ישראל? אני מעולה, אני בת 56, מעולם לא ראיתי דבר כזה. מה השתלחות בעינייך? לומר שמפכ"ל המשטרה, שראש הממשלה צריך להרוויח יותר ממפכ"ל המשטרה, זה משהו שהוא לא לגיטימי? לא, לגיטימי, שירוויח, אבל למה על חשבון המפכ"ל? למה הוא לא שואל לצורך העניין, הרמטכ"ל לא מקבל 80,000 שקל? למה לקחת מהמפכ"ל ולא מהרמטכ"ל, או לא מה... קודם כל, הוא לא אמר לקחת מהמפכ"ל, מדובר שם על הצעת חוק שמבקשת לקבע את ראש הממשלה, כזה שמרוויח הכי הרבה במגזר הציבורי. ממש לא אכפת לי, אבל הוא אמר, חד משמעי, אני שמעתי, הוא אמר, למה לא לקחת מהמפכ"ל ולהעביר לראש הממשלה? זה לא שאני טועה, אני שמעתי את זה. כן. חוץ מזה, אתה יודע, אני כן דיברתי איתם, כי אני דיברתי עם העוזר שלו, נמרוד, ביום חמישי. שאלתי, למה בצורה כזאת? הוא אומר לי, תשמעי, זה יצא מקונוטציה מסוימת. אמרתי, אני רוצה להאמין. אוקיי, אני רוצה להאמין, כי האיש הזה, באתי להפגין מול ביתו, עם הסנדוויצ'ים והחמגשיות, הוא פתח בפני את הדלת, הוא נראה אדם באמת חם ונינוח, ושאפשר להאמין בו, ואתה יודע, סתירה אחרי סתירה. אני באופן אישי לא מוכנה לקבל, לשמוע דבר כזה, שהוא ילך להתלונן על המפכ"ל במחש. לאן הגענו? לאן הגענו? אבל יכול להיות שהוא מתרשם שהאופן שבו מתנהלות חקירות ראש ממשלה, וזו כבר סוגיה שהיא פוליטית בעיקרה. אתה רוצה שאני אגיד לך משהו? כן. אני חייבת לקטוע אותך, זה קשקוש. כי משטרת ישראל, היא לא מדליפה. ומכוח הנסיבות, בכל זאת, זה ראש ממשלה. איך את יכולה לומר קביעה כזאת שמשטרת ישראל לא מדליפה? חד משמעית. את יכולה לחתום שכל הקצינים במשטרה, אושרה אסף, את יכולה לחתום שהקצינים במשטרה לא מדליפים? כן, בהחלט. אז אני אומר לך כעיתונאי שזה לא נכון. זה פשוט לא נכון. אתה אומר כעיתונאי ואני אומרת לך, בעניין הספציפי הזה, חד משמעית, הרי סביב ראש הממשלה יש עוד אנשים. ואנשים אחרים יודעים, ואנשים השניים יודעים, וכל אחד יודע במעגל שלו. למה דווקא במשטרת ישראל? טוב, אז עכשיו אני רוצה, לפני שנסיים את השיחה שלנו, להשמיע לך קטע, דברים שאת אמרת לפני כמה חודשים. נכון, בואי נשמע. נתתי נגד המפכ"ל, נכון? כן, בואי נשמע. חבל, חבל אדוני המפכ"ל. אני הייתי מציעה שתלך הביתה. אתה איש שב"כ לשעבר, איש ביטחון שנתת את כל כולך למדינת ישראל, אבל בניהול של משטרת ישראל אתה כשלת. לך הביתה. והשוטרים היקרים שלי, איתכם הסליחה, שאני כן הולכת להפגין מול בית המפכ"ל, ואני מוכנה לעצר על זכותי, על זכותי וזכותו של כל אזרח במדינת ישראל. אם להם אין זכויות, אז לנו כשוטרים גם אין זכויות. יום טוב, ורק בשורות טובות. לא הבנתי, נכון. את קראת למפכ"ל המשטרה להתפטר. נכון. קריאה הזאת, אפילו חבר הכנסת דודי אמסלם לא השמיע מולו. סליחה, כאשר
מפכ"ל אומר שאי אפשר להפגין. תשמע, אנחנו במדינה דמוקרטית, הזכות הבסיסית שלנו זה להפגין. כאשר נלקח מנו וניתנה הוראה... אז הביקורת שלך היא לגיטימית, ולקרוא למפכ"ל להתפטר, והביקורת של חבר הכנסת אמסלם היא לא לגיטימית? אני רוצה להבין אני, את, אני, את, תקשיב, את העניין. לי, אין לי בעיה עם ביקורת. אוקיי. יש בעיה עם חיתות. ויש בעיה עם זה שבאופן מאוד מאוד אינטנסיבי, הוא משתלח חוץ מהפעם הזאת, אתה שומעת אותי אותו פעם קוראת למפכ"ל? לא, אבל פעם לא. אחת זה מספיק, שיושבת ראש ארגון זכויות השוטרים, קוראת נכון, למפכ"ל, ללכת אני, הביתה. אני אמרתי כן. באותו זמן שהוחלט שאנשים לא יוכלו להפגין, אוקיי. אני יוצאת נגד האמירה, האמירה לא להפגין, זה הכל, כשהייתה אחת. הדברים ברורים. אושרה אסף, אנחנו מודים לך מאוד זה שבאת אלינו. תודה רבה, חבל שאתה לא נותן לי להתאמת. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה. ואנחנו מצרפים אלינו על קו הטלפון עכשיו, לא עורכים עימות בין השניים. חבר הכנסת דודי אמסלם, אתה נמצא בגרמניה, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב לך, אמיר ולצופים. כן, שמעת את הדברים של אושרה אסף כאן בשידור, אתה רוצה להתייחס לדברים? לא, סתם גימיק, אני בכלל לא מתייחס למה שהיא אמרה, גם לאור גם מה שאתה בעצם הראית שם בלצופים, והיא אמרה על המפכ"ל, אבל זה לא הרעיון. ובכל זאת, אתה יכול להסביר איך המתח הזה בין יושב ראש ועדת הפנים של הכנסת לבין מפכ"ל המשטרה מגיע למצב כזה של חילופי תלונות כמעט, חילופי תלונות הדדיים בין השניים? לא, תראה, אני רוצה להגיד לך משהו, בוא תקשיב. אני בעצם הגשתי, אני הגשתי שתי הצעות בחודשים האחרונים. אחד מדברת על חקירת ראש ממשלה, אחד מדברת על נצות משטרה. שניהם בכלל לא קשורים למשטרה במובן האישי. המשטרה אמורה לעבוד לפי חוק, ואם זה החוק, היא תינוק. זה לא משהו אישי של מן דהו בתוך המשטרה. צריך להבין את זה. עכשיו, מה שקרה מכאן, זה שהיה רעיון איתי ביום שישי, ואני בעצם הבאתי שהיא עמדה מוסרית בנושא של השכר. לא רק של המפכ"ל, דרך אגב, אני הגשתי הצעת חוק, אתה הצגת את זה לפני שנתיים וחצי, שמדברת על השכר בספקטור הציבורי. יש פה תעשייה שקרית מכל כמעט רוחב הגזרה. חבר הכנסת אמסלם, הדברים ברורים, אנחנו לא רוצים לחזור עליהם שוב ושוב, אבל בשורה התחתונה, אתה רואה איזושהי נוסחה בסופו של דבר שמביאה איזושהי רגיעה בגזרה הזאת בינך לבין מפכ"ל המשטרה? לפחות מבחינתך? לי אין מתיחות עם מפכ"ל המשטרה ברמה האישית. אני חושב שההתנהלות... מה זה אין לי מתיחות? אמרת שתגיש נגדו תלונה במחש. לא, בוודאי. אני אמרתי שאני אשקול את הדברים שאני אגיע לארץ, בגלל שאני שמעתי אתמול אצל נוסבאום דבר חמור מאוד, שהוא קיים דיון עם מספר מפכ"לים. אני מניח שהוא לא ישב ודיבר איתם על הגנבות החקלאיות, עצות לקבל הגנבות החקלאיות, לגבי הנושא הזה של הנשק במגזר הערבי, או שרצה לדבר איתם גם על הנושא של התוספת שמגיעה לשוטרים בנושא של אי ביטחון תעסוקתי. מה שהוא דיבר איתם זה על דודי אמסלם. איך בולמים אותו, אני מניח, ואחד מהם הציע לו שם, שבו בעצם תפתח נגדו בחקירה בעניין של הסתה. אוקיי, חבר הכנסת אמסלם, אתה בגרמניה, אנחנו נסתפק בדברים האלה, וכשתחזור לארץ אנחנו נשמח לארח אותך כאן באולפן, כמובן לדון בכל הדברים האלה מול המצלמות שלנו ולא בשיחת טלפון חטופה. תודה רבה לך משם, תודה, לילה טוב. לילה טוב, אמיר.